אוקיי, אז אני רק מזכיר איפה היינו בפעם הקודמת, זה לא מה שרציתי לעשות. פעם קודמת דיברנו על משטחים, על אורכי קשת אינווריאנטים על משטחים, אורכי קשת אינווריאנטות שנשמרים לעקומים, אה, והיום אנחנו ניקח ונגדיר איך בעצם ההכללה של גרדיאנט ושל לפלסיאן מוגדרים על גבי יריעה כלשהי. ואנחנו נעשה את זה על ידי שימוש במשפט שנקרא משפט הדיברגנס, או בעצם אם אתם זוכרים, האינטגרל של איזושהי פונקציה כפול הנגזרת של פונקציה אחרת, אפשר בעצם להחליף את סדר הנגזרת. כלומר, אפשר להעביר את הנגזרת לנגזרת ל-f על ידי זה שבעצם הופכים את הסדר ומניחים שבשפות הפונקציה שווה ל-0. בפרט, אנחנו נשתמש, בואו זה נמחוק לנו, אנחנו נשתמש בעובדה שאם אני למשל מסתכל על הגרדיאנט, על הנורמה של הגרדיאנט של פונקציה בתוך מה שקראנו נורמה 2, לפונקציה זה מין חיה כזו, אוקיי? עכשיו בואו ניקח ושנייה אחת נסתכל על מה היה קורה אם הייתי מסתכל על f בתור משהו חד-ממדי, זאת אומרת f הוא למשל איזשהו וקטור דגום, אוקיי? יש לי f1, f2 עד fn גדול, ובוא נניח שגם f היא פונקציה שמוגדרת על המעגל, זאת אומרת, יש לי ציקליות, ואני מנסה לגזור אותה, זאת אומרת, אני מנסה להפעיל את הגרדיאנט, הגרדיאנט יהיה מין אופרטור מינוס 1, 1, לאורך האלכסון, כמובן בצורה ציקלית, זאת אומרת, אם פה זה מינוס 1, אז פה יהיה לי 1. סבבה? אז לחיה הזאת אני אקרא הנגזרת הדיסקרטית של f, ואם אני מנסה למדוד את הנורמת L2 של הנגזרת הדיסקרטית, זה בעצם שווה לקחת את df, הוקטור, ולהכפיל אותו f טרנספוז או קונג'וגייט, אוקיי? שזה בעצם יוצא שווה ללא אחר מאשר f טרנספוז, d טרנספוז, df, לחיה לחיה הזאת אנחנו קוראים דיברגנס, לחיה הזאת אנחנו קוראים גרדיאנט, וביחד מה שיש לי פה זה בעצם לפלסיאן של f. אוקיי, אם אני אסתכל על האופרטור הזה, הוא בעצם ייראה מינוס 2, 1, 1, כן, 0 בכל מקום אחר, לאורך האלכסון, המטריצה הזאת היא כמובן מטריצה ציקלית, זאת אומרת יש לי פה מין אופרטור שהוא אופרטור קונבולוציוני, אבל בעצם מה שבעצם הראיתי פה זה שלא אחר מאשר האנלוגיה של אינטגרל של גרדיאנט של f כפול גרדיאנט של f, כן? dx הוא בעצם שווה לאינטגרל, עד כדי תנאי שפה כמובן, אינטגרל של f לפלסיאן של f, אוקיי? dx, אוקיי? אז זה האנלוג הדיסקרטי. אנחנו אומרים שהאופרטורים האלה זה אופרטורים שהם positive definite, ולכן אנחנו מסוגלים גם אחרי זה לקחת ולפרק אותם ולהסתכל על מה קורה עם המשוואה שנותרת מהפירוק שלהם. משוואה שנקראת משוואת הלמהולץ, היא מאוד מאוד שימושית בכל מיני תחומים בפיזיקה. אנחנו בפרט נשתמש איתה כדי להציג פונקציות חלקות על גבי יריות. אוקיי, אז זאתי הדרך שאנחנו נלך בה. כאשר אנחנו במקום לעבוד, אז עד עכשיו מה שהסברתי לכם זה או על הישר או על המישור שיש לי איזשהן פונקציות, זאת אומרת התעסקנו במין פונקציות f של x, y על המישור, וכרגע אנחנו נדון על יריעה, אוקיי? מישהו נותן לי יריעה, ואני רוצה בעצם להכליל את האופרטור הזה של הלפלסיאן ליריעה. אני כבר מראש אספר לכם שהחיה הזאת נקראת הלפלסיאן של בלטרמי, או LBO, לפלס בלטרמי אופרטור, ויש לו המון המון שימושים בהמון המון תחומים, החל מ-manifold learning, זאת אומרת למידת יריעה, חלה בייצוג של אותות, בייצוג של דאטה, דאטאבייסס, ולמעשה בקורס המבוא לקורס הזה הצגנו בעצם את האופטימליות של הפירוק שלו. הצגנו את האופטימליות של הפירוק שלו במקרה השטוח, וכרגע אנחנו נדבר על המקרה העקום, אוקיי? מה קורה כאשר אנחנו בעצם מסתכלים על יריעה
וחיים על גבי היריעה, באיזושהי פרמטריזציית UV. זאת אומרת, יש לי איזושהי פרמטריזציית UV, והמשטח שלי הוא S של UV, הוא העתקה בעצם ממישור UV על גבי היריעה. עכשיו, כל מה שאני אומר לכם פה, נכון על יריות בכל ממד, עד כדי כל מיני הסתייגויות, אבל אנחנו לא ניגע בהם בקורס הזה, אז זה בסדר. זאת אומרת, מינימיזציה, בדרך כלל כשאני שואל מהי המטריקה האופטימלית לכל מיני ייצוגים, אני מקבל את מה שנקרא induced metric. בתורת היחסות לומדים שביותר משלושה ממדים צריכים להכניס איזשהו גורם תיקון, אנחנו לא נגיע לשם. אוקיי? אז בואו נלך ונתקדם. תעצרו אותי בכל שלב בדרך. אז קודם כל אני רק מזכיר לכם שכשאנחנו הגדרנו את אורך הקשת על גבי היריעה, אז לא היה לו אחר מאשר לקחת את du dv, כן, מה שקראנו הגודל הבילינארי הזה, ופה היה לי את ה-SU בריבוע, קראנו לו G11, SU מכפלה פנימית עם SV, הסקלר הזה בעצם קראנו לו G12, אז גם פה יהיה לי G21 שהוא בעצם שווה ל-G12, ופה היה לי את SV בריבוע. אוקיי? אז הסקלרים האלה הם בעצם מה שקשר לי בין מדידה בתוך מישור הפרמטריזציה UV לבין מדידה של אורך על גבי היריעה. ובצורה מתומצתת אפשר לכתוב את זה S בריבוע, הוקטור הזה אני קורא לו DU בריבוע, הוקטור הזה אני קורא לו פה, וזאת נקראת המטריקה, אוקיי? הטענה שלי שבצורה מאוד פשוטה אפשר לקחת ולהפיק מזה, תזכרו שיש לנו את היריעה שלנו, ויש לנו איזושהי נקודה על היריעה, קראנו נקודה הזאת P, ויש לנו את המישור המשיק. אוקיי? למישור המשיק קראנו T של P. עכשיו בוא נגיד שאני לוקח שני וקטורים בנקודה הזאת שהם באיזושהי זווית אחת לשנייה. אוקיי? לוקטור הראשון אני קורא F, לוקטור השני אני קורא G, אוקיי? ואני רוצה לדעת מה המכפלה הפנימית בין הוקטורים האלה, אוקיי? אני רוצה לדעת מה ההיטל של G על F או של F על G, אוקיי? והשאלה איך אני עושה את זה על גבי היריעה, ובו בפרט נניח שיש לי פונקציה, סליחה, כן, זה בעצם התרגיל. אז אני יכול לקחת ולתאר את ה-F ואת ה-G הזה בקורדינטות UV, כן, הקורדינטות UV הם יהיו שהם, בואו ניקח ונעשה אותם בצבע אחר, בואו נגיד שזה האזור של ה-U, וזה ה-SV, אוקיי, אז זה יהיה וקטור SV, וזה SU, וזה יהיה וקטור SV, ואני הולך ומסתכל פה על ההיטלים על גבי הוקטורים האלה, אוקיי? אז בעצם F אני יכול להגדיר בתור איזושהי הליכה לאורך הוקטורים האלה שתביא אותי לנקודה הזו, ו-G אני יכול ללכת על ידי הליכה לאורך הוקטורים האלה לנקודה שיש לי פה, ואז בעצם נשאלת השאלה, מה בעצם שווה ההיטל של G על F. והטענה היא שאפשר בעצם לכתוב את המכפלה הפנימית על גבי היריעה, על ידי זה שבדיוק כמו שהגדרתי את אורך הקשת, אני בעצם דוחף את המטריקה באמצע, אוקיי? המטריקה זה מה שבעצם מאפשר לי לקחת את שני הוקטורים שהיו אולי בזווית מסוימת ב-UV, אבל עברו לאיזושהי זווית אחרת על גבי היריעה, וזה מה שמאפשר לי לעשות את התיקון הזה ולהגדיר בעצם מכפלה פנימית על גבי היריעה. אוקיי? אז זה אני משאיר לכם לבדוק בבית שאכן מה שמכרתי לכם כרגע נכון, אבל בואו נקבל את זה כרגע בתור הגדרה של מטריקה, של מכפלה פנימית תחת המטריקה G, ככה אני כותב את זה בצורה פורמלית, אוקיי? אז prove, ויש לכם אפילו פה רמז על איך להוכיח את זה, וכרגע בואו ניקח ונעשה בזה קצת תעלולים. בואו ניקח וננסה להגדיר את הגרדיאנט, בואו נגיד שיש לי איזושהי פונקציה, F של UV, שמוגדרת לי על גבי היריעה, זאת אומרת, אם אני לוקח אז מה זה בעצם F של UV? אם יש לי את הפרמטריזציה UV, ועל גבי הפרמטריזציה UV יש לי איזושהי תמונה מסוימת, איך אני אצייר לכם פה תמונה? כן, פה זה יותר חזק, פה זה פחות, יש לי איזושהי תמונה מסוימת, כן, זה F של UV. וכרגע כל נקודה UV פה,
עוברת לי לנקודה על גבי היריעה. אז אני בעצם הולך ומעתיק את הצבע מהנקודה הזאת לנקודה המתאימה לפה, ואת הצבע מהנקודה הזאת לנקודה המתאימה לפה. בגרפיקה קוראים לזה texture mapping, אוקיי, יש לי texture plane ויש לי את היריעה שלי, ובעצם מה שאני עושה זה mapping של הטקסטורה על גבי היריעה. וכרגע אני רוצה לדעת מה הקשר בין הגרדיאנט, שאני גוזר אותו ביחס ל-U ו-V, זאת אומרת FUU פלוס SFVV, סליחה, מה קורה לגרדיאנט, נו, מה יהיה? FU, FV, כן, זה הגרדיאנט ביחס ל-U ו-V, ומה קורה כשאני בעצם הולך ומפתח את זה על גבי היריעה. אז לפי משפט טיילור, זאת אומרת, אם אני הולך ואני בעצם הולך ופותח את החיה הזאת לטור, אז על גבי מישור UV יש לי את הערך של הפונקציה בנקודה, פלוס הגרדיאנט של F לפי U ו-V כפול DU, פלוס איברים מסדר יותר גבוה. אנחנו עוד מעט נתעלם מהאיברים בסדר יותר גבוה. עכשיו, אם אני הולך ואני בודק כיצד הפונקציה אותי משתנה על גבי היריעה, אז אני מקבל שהפונקציה היא שווה לערך בנקודה, כמובן בדיוק אותה נקודה, פלוס הגרדיאנט לפי המטריקה שאת זה אנחנו עדיין צריכים להגדיר, עוד מעט זה ייוולד לנו ממה שאני כותב פה, כפול DU, זאת אומרת DU DV, תחת המטריקה G, זאת אומרת תחת הנגזרות של המשטח, ועוד איברים מסדר שני, אוקיי? אם אני כותב את המכפלה הפנימית בפירוש, ככה היא נראית. עכשיו אני אשווה את שני הגדלים האלה, ברגע שאני משווה את שני הגדלים האלה, אז הערך של ה-F בנקודה הולך לאיבוד, ובעצם אני מקבל שגרדיאנט G של F כפול המטריקה G כפול DU, אמור להיות שווה לגרדיאנט של F כפול DU. כן, תזכרו ש-DU זה וקטור, זה DU bold face, DU DV. מה שזה בעצם אומר לי, שגרדיאנט של G, שעובד על F, שווה ללא אחר מאשר המטריקה במינוס אחת, כפול גרדיאנט של F לפי UV. שוב פעם, נכתוב את זה בפירוש, בעצם יש לי פה הגדרה של הגרדיאנט לפי המטריקה, זה בעצם שווה למטריקה במינוס אחת, זאת אומרת, אני לוקח את ה-SU בריבוע, SUSV, SUSV, SV בריבוע, ואני בעצם עושה את זה במינוס אחת, וזה מכפיל לי את ה-F, את הנגזרת של F, D לפי DU של F ו-D לפי DV של F, אוקיי? והנה, יש לי הגדרה של גרדיאנט, הגדרה נחמדה, טובה, יפה, שאני יכול לעשות בשימוש. אבל אני מתחיל מוקטור, ואני גומר בוקטור, כן? יש לי פה וקטור דו-ממדי. אני רוצה לקחת ולקבל בסופו של דבר איזה אופרטור שמחזיר לי סקלר. למה? כי זה יאפשר לי לפרק את האופרטור הזה. וזה יאפשר לי לפרק אותו בכל מרחב שהוא. אז בואו נראה איך אנחנו מכלילים את הרעיון הזה על ידי שימוש במשפט הדיברגנס, במשפט שהראיתי לכם מקודם. אז אני מזכיר, אם יש לי מכפלה של שתי פונקציות, אם אני הולך ואני מודד מה זה המכפלה הפנימית בין גרדיאנט של F לבין גרדיאנט של Q, כן? אז הדבר הזה יהיה שווה לפי משפט האינטגרציה בחלקים ללפלסיאן, זאת אומרת אני יכול לקחת ולהעביר את הגרדיאנט בתור דיברגנס לפה, ובעצם זה יהיה שווה ללפלסיאן של F כפול Q, אוקיי? יש לי את המשפט הזה, כאשר אני מניח שהפונקציות בשפות מתאפסות, אוקיי? כאשר אני מניח שהערך של Q לאורך השפה הוא שווה ל-0. אחרת אני צריך להכניס גורמי תיקון. פה dx זה בעצם infinitesimal area, במקרה הפשוט זה לא אחר מאשר dx, dy, וכן הלאה וכן הלאה.
וכרגע נשאל את השאלה כיצד אני הולך ואני מכליל את זה ליריות. אז כשאני מכליל את זה ליריות, אני רוצה שיהיה לי מין מבנה כזה שאומר שלפלסיאן לפי מטריקה של G, כפול הפונקציה F, כפול הפונקציה H, dA, יהיה שווה לחיה שיש לי פה. אוקיי, בואו נסתכל מה קורה לי פה. פה הגודל הזה, שורש המטריקה כפול du dv, זה לא אחר מאשר אלמנט שטח, והגודל שיש לי פה, זה לא אחר מאשר המכפלה הפנימית בין הגרדיאנט של F לגרדיאנט של G, לפי המטריקה, אוקיי? ואת הגרדיאנט אני כבר יודע, יש לי כבר נוסחה לגרדיאנט, ראינו את זה מקודם, זה הגרדיאנט. עכשיו בואו נציב את הכל פנימה, וזה ייתן לנו את המבנה של הלפלסיאן על גבי יריות, או מה שנקרא LBO, לפלס בלטרמי אופרטור. בוא שנייה אחת נזכיר לכם קצת דברים. הלפלסיאן במקרה הסקלרי, במקרה השטוח, היה לא אחר מאשר הדיברגנס שעובד על הגרדיאנט של F. במקרה אני נבחר בכוונה את המקרה הפשוט הדו-ממדי, פונקציה של X ו-Y, אז בעצם יש לי את האופרטור dx, d ל-dx, d ל-dy, שעובד על גבי הוקטור d ל-dx, d ל-dy, שעובד על f של xy. כלומר, בתכלס, מה שקורה זה בואו נכתוב את זה dx, dy, שעובד על fx, fy, ובעצם מה שאני מקבל זה fxx פלוס fyy. כן, ואפשר להרחיב את זה לכמה משתנים שאני רוצה. אז זאת החיה הזאת. בואו אני אכתוב את זה בעוד שיטה מסוימת. נקרא לנגזרת הזו di, שעובדת על f. ולחיה הזאתי נקרא d g. נעשה את זה ככה, נעשה את זה ככה. כאשר אני הולך ואני מסכם לפי i את הנגזרות i של f, כן? אז מה שאני בעצם יכול לכתוב זה בעצם דלטה, אני כותב את המשתנים מלמעלה, זה בעצם מטריצת היחידה באופי, עוד מעט נראה למה זה חשוב, כפול dij, שעובד על f, אוקיי? והדבר הזה יהיה בעצם שווה למטריצת היחידה 1, 0, 0, 1, שעובדת על dx, dy, שעובדת על f. בעיקרון, מי שלקח ועשה כל מיני נגזרות ובעצם שיחק איתן היה איינשטיין, שניסה לתת כל מיני הסברים לתורת היחסות הכללית והפרטית, ומה שהוא עשה זה המציא קונבנשן שנקרא איינשטיין סמיישן קונבנשן. כאשר הוא הולך ומסכם, כאשר יש לו איזשהו משתנה, והנגזרת יושבת, המשתנה יושב פעם אחת למטה, ואחרי זה פעם אחת למעלה, כן? במקרה הזה זה לא ככה, אבל בואו נעשה את זה אחרת. GAJ כפול DI, אז זה בעצם אומר סכום, I שווה נגיד U ו-V, וזה בעצם הולך, ובמקרה הספציפי הזה נסתכל על אברי המטריקה ההפוכים, ומכפיל אותם ב-I. עוד מעט אני אתן את זה במפורש עבור הלפלסיאן. אבל תזכרו שאם יש לי אינדקס למעלה ואינדקס למטה, זה אומר שאני מסכם לאורך האינדקסים האלה. עוד מעט נראה בדיוק לאיפה זה מוביל. כרגע סתם זרקתי לכם איזה משהו שאתם עוד לא יודעים לעשות איתו שום דבר. אוקיי, אז בואו ניקח ונבדוק למה שווה הלפלסיאן של f ו-h, אם אני כותב אותו לפי ההגדרה של המכפלות הפנימיות, אוקיי? אז בעצם יש לי את המכפלה הפנימית בין הגרדיאנט של f לגרדיאנט של h על גבי היריעה, כפול אלמנט שטח, אוקיי? אז בואו ניקח ונכתוב את זה בפירוש. ראינו שהגרדיאנט זה לא אחר מאשר G כפול גרדיאנט של F, אז אני יכול לכתוב את זה
במינוס אחד, אז אני יכול לכתוב את זה כאן וכאן, אוקיי? תחת המטריקה G, אז יש לי את ה-G שמכפילה באמצע. עכשיו, G עם G הולכים, סבבה? אז מה שאני נשאר זה בעצם עם גרדיאנט של T, G במינוס 1, גרדיאנט של H. תזכרו שאני רוצה לגנוב מ-H את הגרדיאנט ואיכשהו להעביר אותו לפה, ויש לי פה את G. עכשיו, מה שאני עשיתי פה זה בעצם, הלכתי ושמתי את הסקלר בלי הגבלת הכלליות פה, G במינוס 1 כפול גרדיאנט של F, שמתי את הכל בטרנספוז, כן? כי הטרנספוז אחרי זה הופך אותם למה שכתוב פה למעלה, והשארתי את הגרדיאנט של H בצד. מה שזה מאפשר לי לעשות זה בעצם לקחת ולהחליף את הסדר של הגרדיאנט ולהעביר אותו לפה. אם אני כותב את הסדר של הגרדיאנט בצורה של סכימה, אז בעצם אני גוזר לפי I את האלמנט ה-I של מה שכתוב פה בתוך הסוגריים. כלומר, של מה שכתוב כאן. אוקיי? ובכללי, על מנת שפה יהיה לי אלמנט שטח, אני צריך להכפיל ולחלק בשורש הדטרמיננט של המטריקה. כלומר, יש לי פה את שורש המטריקה שמכפיל לי את הכל, ואז יש לי בעצם מכפלה פנימית תחת המטריקה כפול DA, עם כל מה שהולך פה. אז בעצם הגודל שיש לי פה, הגודל שיש פה בתוך המסגרת הזו, הוא לא אחר מאשר הלפלסיאן. בפירוש, אני יכול לכתוב על ידי מה שכתבתי לכם מקודם, זאת אומרת, זה סכום על, בוא נגיד ש-i שווה 1 זה u ו-i שווה 2 זה v, כלומר במקרה הזה יש לי רק שתי קורדינטות אם אני מדבר על משטחים, של הנגזרת לפי פעם אחת u, פעם אחת v, של מה שיושב לי פה, כן? של שורש המטריקה, שורש הדטרמיננט של המטריקה, כפול המטריקה במינוס 1, כפול הגרדיאנט לפי uv, uv וכן הלאה וכן הלאה. או, אני מזכיר לכם שכאשר יש לי אינדקס למטה ואינדקס למעלה, אז בעצם יש לי סכימה על האינדקסים, אותו דבר גם נכון לגבי האינדקס הזה, אוקיי? אז אינדקס למעלה, אינדקס למטה זה בעצם סכימה על האינדקסים. בואו נכתוב את זה בפירוש, בסדר? ואנחנו קוראים לזה Einstein Summation Notation, או Convention. בואו נכתוב את מה שכתוב פה בפירוש. מה שכתוב פה זה לא אחר מאשר 1 חלקי שורש הדטרמיננט של המטריקה GAJ. סבבה, מעכשיו אני רוצה לעצמי לרשום את זה בתור G, כפול סכום על U ו-V, כן, ש-I שווה 1 זה U, ש-I שווה 2 זה V, של שורש הדטרמיננט של המטריקה כפול G, המטריצה G במינוס 1, כפול, פה יש לי את ה-F לפי U, בוא נכתוב את זה בתור אופרטור, F du dv, למעשה בצורה הזאת, du dv, שעובד לי על F, אוקיי? אז אפשר גם את זה להגיד שזה בעצם לא אחר מאשר מה שכתוב פה, אוקיי? אז זו דרך מסובכת אולי להגדיר דיורגנט וגרדיאנט, אבל אתם תתקלו בזה די הרבה בספרות, וזאת היא בעצם הדרך, וכרגע אנחנו בעצם בנינו את זה מתוך אלמנטים בסיסיים. עכשיו, רונה, כן. שאתה רושם רק G קטנה IJ, הכוונה שלך לכל G, כן? אז כאילו... כשאני כותב G קטנה IJ, זה אומר מישהו מספק לי מטריקה. מטריקה, G גדול לזה, כן, אוקיי. כן. בוא ניקח דוגמה לצורך העניין. בוא נגיד שדוגמה קלאסית, GIJ שווה ללא אחר מאשר דלתה IJ. כלומר, המטריקה שלי, אם אני מסתכל עליה בתור מטריצה, זה 1, 0, 0, 1. אם המטריקה שלי היא 1, 0, 0, 1, אז G, הדטרמיננט שלה שווה ללא אחר מאשר 1. סבבה? אז אם אני הולך ואני דוחף את זה לתוך מה שכתוב לי פה, אז בעצם יש לי סכום על DI
שורש G הופך להיות 1, אז בעצם פה יש לי דלתה IJ, DJ. אוקיי? זה יהיה אופרטור על הפלסיאן. עכשיו, מה זה אופרטור על הפלסיאן? תזכרו שדלתה IJ, הדלתה של קרוניקר, שווה ל-1, כן, זה המטריצת האידנטיטי במינוס 1, שווה ל-1, כי I שווה ל-J, ושווה ל-0 אחרת. סבבה? אז מה שבעצם קורה לי פה, שיש לי בעצם, זה שווה, נו, מעניין, זה שווה בעצם לסכום על I, כן, ש-I רץ על U ו-V, למשל במקרה הדו-ממדי, של נגזרת השנייה לפי I. כן, ככה אנחנו כותבים נגזרת שנייה. שזה בתכל'ס שווה לנגזרת השנייה לפי U, ועוד הנגזרת השנייה לפי V. כן, והאופרטור הזה אמור לעבוד, האופרטור הזה אמור לעבוד על F, כן, או למשל אמור לעבוד על F, ואז מה שנקבל זה FUU ועוד FVV. ואתם יכולים להתחיל כרגע לדמיין מה קורה כאשר אני שם פה איזושהי פונקציה שהיא לא אחת, אלא פונקציה שהיא פונקציה, בוא נקרא לזה איזושהי פונקציית פוטנציאל, נקרא לזה P של XY. אבל היא עדיין אלכסוני, כן? זאת אומרת, יש לי P של XY, או UV, יש לי P של XY, אוקיי, XY, שמכפיל לי את המטריצת ה-identity. אוקיי? אז אפשר להתחיל לחשוב מה קורה במקרים האלה. דרך אגב, במקרה הזה שיש לי P של XY שמכפיל את פונקציית ה-identity, המטריקה הזאת נקראת מטריקת קונפורמית, מטריקה קונפורמית, או מטריקה איזוטרופית לא הומוגנית. איזוטרופי זה אומר שאם אני מסתכל על מה קורה מבחינת התנהגות מקומית, על משוואת החום המקומית, הכל מתפזר בצורה איזוטרופית, כלומר לכל הכיוונים בצורה שווה. על מנת לשנות את האיזוטרופיות הזאת, אנחנו צריכים להקטין את אחד הערכים, כן? להקטין אותו או להגדיל אותו. על מנת לעשות את המטריקה שלא תהיה איזוטרופית, אנחנו כמובן צריכים לקחת ולהכניס וקטורים עצמיים אפקטיביים לתוך המשחק. אוקיי? אז זה בעצם ההכללה של הלפלסיאן. דרך אגב, אנחנו לא נעשה את זה בקורס הזה, אבל ב-Geometry Processing, מה שעושים זה אומרים, אוקיי, בוא נניח שהיריעה שלנו כרגע זה מין קירוב של משולשים של איזושהי יריעה חלקה, אוקיי? וכרגע נשאלת השאלה, יש לי את היריעה הזאת שמורכבת מהרבה מאוד משולשים, היא מקרבת בצורה כלשהי איזושהי יריעה חלקה שיושבת ברקע, אוקיי? זאת היא היריעה החלקה של הרקע, ובעצם המשולשים מקרבים אותה. ונשאלת השאלה, כיצד אני בעצם הולך ומקרב את הלפלס בלטרמי על גבי היריעה הזו? מה שעושים בתכלס זה משתמשים בטכניקה שנקראת אלמנטים סופיים, ואלמנטים סופיים זה מין רעיון שאומר בוא ניקח וסביב כל קודקוד, כן, אם אני לוקח בוא ניקח את המשולשים סביב איזושהי נקודה מסוימת, ניקח את הקודקוד, נשים בו פונקציה שהיא פונקציית יחידה, ויורדת בצורה לינארית עד לסיום של הקודקודים, כן, מין פונקציה כזו, שהיא מין סוג של לינארית סביב הנקודה. אפשר גם לחשוב על סדרים יותר גבוהים אם הולכים ופותחים את המשולשים הצדדיים. עכשיו, כל פונקציה אני יכול להרכיב מקומבינציה לינארית של האלמנטים הסופיים האלה. אוקיי, זה האלמנט הסופי. עכשיו, כאשר אני הולך ואני מבצע את פעולת הגרדיאנט, אז יש לי מין פונקציה שדי קל לי לגזור אותה, אני יודע בדיוק איך היא מתנהגת על כל משולש, כן? כל משולש היא מתנהגת בצורה לינארית, יפה ונחמדה, ואני יודע לגזור אותה. ואז כשמכלילים את זה ובעצם שואלים כיצד נראה הלפלס בלטרמי, אז מקבלים כל מיני תכונות מאוד יפות, יש למשל, אנחנו נראה לכם את התוצאה הסופית, התוצאה הסופית זה משהו שקשור במה קורה לזוויות, זה נקרא קוטנג'נט ווייט, מה קורה לזוויות האלה, סביב נקודת האמצע, אוקיי? ויש כל מיני תכונות יפות שאנחנו רוצים לגבי הלפלסיאן הזה, אנחנו רוצים שהוא יהיה חיובי מוגדר, אנחנו רוצים שהוא יהיה סימטרי, אנחנו רוצים שהפעלה שלו על גבי הקורדינטות תיתן איזשהו קירוב למין קרבצ'ר, יש אוסף תכונות שאנחנו היינו רוצים לקבל עבורו, ומסתבר, יש איזשהו מאמר שנקרא No Free Lunch Theorem, שאומר שאם רוצים לקיים את כל התכונות האלה ביחד, אז אין שום קירוב דיסקרטי שמקיים את כולם. כלומר, תמיד צריכים לוותר על משהו.
אוקיי, אז אנחנו נראה לכם קירוב מסוים שנקרא cotangent weight, cotangent weight approximation של ה-LBO. נראה לכם אך ורק את התוצאה הסופית, שזה תלוי כמובן בחבר'ה האלה, וגם איכשהו צריכים גם לנרמל בשטחים, של המשולשים ליד, אבל בגדול זה מין קירוב מעניין שאפשר לעבוד איתו. הלאה. איזה עוד סיפורים אני רוצה לספר לכם פה? כן, יש עוד כל מיני war stories ששווה לספר. אם אני למשל לוקח ומסתכל על ירייה כלשהי, כן, בואו ניקח ירייה בתלת מימד, ירייה דו-ממדית בתלת מימד, כן, נגיד יש לי איזשהו מין דבר כזה, כן, תחשבו שזה לא עקום במישור, אלא זה מין ירייה תלת מימדית. וכרגע אני רוצה על גבי הירייה הזאת לקרב כל מיני פונקציות. הסתבר שאם לוקחים את הערכים עצמיים של אותו לפלס בלטרמי, ומסדרים אותם מהקטן לגדול, כפי שלמדנו, מהקטן לגדול מבחינת הערכים העצמיים, כמו שלמדנו בקורס המבוא, אז נוח, למשל, לדחוס פונקציות חלקות שמוגדרות על הירייה. ואני אתן לכם דוגמה לפונקציות חלקות כאלה, למשל x. אם אני מסתכל על הקורדינטה x של כל הנקודות שמגדירות את קורדינטות y וקורדינטות z שמגדירות את הירייה הזאת, אני מקבל פונקציות חלקות. הן חלקות במובן של גרדיאנט של g, של הפונקציה x, כן, אם אני מסתכל על הנורמות L2 שלה ביחס ל-g, היא קטנה, הם מוגבלים באיזושהי צורה, אוקיי? מכיוון שכך, אז אם אני הולך ואני מטיל את הקורדינטות האלה על גבי, למשל, בואו ניקח את הפונקציה x, ונטיל אותה על phi i, כן? תזכרו ש-phi i זה פונקציה שמוגדרת לכל נקודה, בואו ניקח את phi 1 של uv, זה פונקציה שמוגדרת על כל נקודה ונקודה במשטח הזה, אוקיי? אז בואו ניקח את x של uv, ונטיל אותו על phi i של uv, כן? ואז אני מקבל בעצם איזשהו מקדם אלפא של uv, אלפא של i, ואת זה אני יכול לקרב את הקורדינטה x שלי על ידי אפרוקסימציה של אלפא i, בואו ניקח את זה 1 עד k, של אלפא i phi i של uv. סבבה? יש לי איזשהו דרך לקרב את הקורדינטות של xy. מה שחבר סגל לשעבר בפקולטה, חיים גוטסמן בזמנו הראה, אם לוקחים את ה-XY האלה, סטודנט שלו, צחי קרני, הוכיח שאם לוקחים את הטכניקה הזאת, אז היא דוחפת לא רע משטחים, יריות. לא רע, אפשר להתווכח, התפקיד של מירלה בן-חן בדוקטורט שלה היה להסביר למה, היום אנחנו יודעים למה, אז מי שיקרא את התזה היום בראי הזמן, אני אתן לכם לשפוט מה הפעילות של זה, אבל הדבר היפה זה שזה הוביל את מירלה בן-חן לקחת את הפירוקים של הלפלסיאן הזה, ולהשתמש בזה בתור איזשהו מבנה שאפשר להישען עליו כשהולכים ומשווים שתי צורות. זה נקרא functional map. אנחנו נלמד על זה. אני פעם הייתי מלמד את זה בקורס המבוא, היום אנחנו הפסקנו ללמד את זה. מה שזה אומר זה שאם אני לוקח את הצורה הזאת S, ויש לי עוד צורה אחרת, Q, ואני מחשב פה את הלפלס בלטרמי ביחס למטריקה של Q, ואני מחשב פה את הלפלס בלטרמי ביחס למטריקה של S, ופה יש לי פונקציות עצמיות phi i, ופה יש לי פונקציות עצמיות, בואו נקרא להן psi i, אוקיי? אז כאשר אני הולך ובואו נגיד שיש לי גם איזושהי טקסטורה מותאמת, למשל בואו נגיד שיש לי פה איזשהו hand detector, כן? ובואו נגיד שיש לי גם leg detector, כן? זו פונקציה אחרת שמקבלת ערכים גבוהים על הרגל. ובואו נגיד שיש לי עוד כל מיני דברים מתאימים, אבל אני רוצה לדעת איך להתאים ביניהם. אז אם זה היה דלטה, הייתי יודע בכיף, אבל מכיוון שזה לא דלטה וזה דברים גסים, אז מה שאפשר לעשות זה לקחת את הפונקציות האלה
שמוגדרות על היריעה, ולהטיל אותן על גבי הפיים, ולקחת את הפונקציות פה ולהטיל אותן על גבי הפסיים. ומסתבר שבין המקדמים האלה לבין המקדמים האלה יש מטריצה אחת שקושרת. המטריצה הזאת נקראת מטריצת הפונקשיונל מפ. אוקיי? ומטריצת הפונקשיונל מפ, אם אני יודע למצוא אותה, אני יודע למצוא את ההעתקה בין הצורה S לצורה Q. ולמצוא העתקות זה דבר מאוד מאוד חשוב, היא בעיה קשה. תמיד בכל מה שקשור באנליזה, למצוא העתקה בין צורה לצורה, להגיד איזה נקודה ב-S עוברת לאיזה נקודה ב-Q, זה בעיה קשה. כאשר אנחנו הולכים ומסירים אובייקטים מ-S או מ-Q, הבעיה הזאת נקראת partiality, זה גם יכול להיות כאשר אנחנו הולכים ועושים חורים ב-Q או ב-S, וזה יכול להיות גם כאשר Q ו-S עוברים כל מיני טרנספורמציות מוזרות, כמו אוקלידי, סיבוב והזזה, כמו אפיני, קיבוץ באחד הצירים, או כמו טרנספורמציות ששומרות על איזומטריה. ודוגמה לטרנספורמציה ששומרת על איזומטריה זה למשל, שאני הולך ומשכן את היד שלי בצורה שונה בתלת מימד, אז האיזומטריה נשמרת, זאת אומרת מרחקים נשמרים. אנחנו נטפל בכל הבעיות האלה, וכאשר אני הולך ומפרק אופרטור, שקראנו לו LBO, שהוא אופרטור אינטרינזי, כלומר הוא לא תלוי בשיקון של היריעה בתוך המרחב החיצון, אלא הוא תלוי אך ורק בגיאומטריה הפנימית של היריעה, אז הפונקציות העצמיות גם כן תהיינה פונקציות אינטרינזיות, והן תהיינה אינווריאנטות ביחס למטריקה שאיתה יצרתי את הלפלס בלטרמי. זאת אומרת, אם אני מתחיל עם מטריקה רגילה, אז הן יהיו אינווריאנטות לדפורמציות, מה שנקרא משמרות מטריקה, או טרנספורמציות איזומטריות. כאשר אנחנו מדברים על ניפוחים, ואני יודע למצוא לכם מטריקה שהיא אינווריאנטית לניפוחים, כן, נקרא לה, נשים טילדה כזה על גבי ה-G, אז גם הוקטורים העצמיים שמתפרקים יהיו וקטורים עצמיים שהם לא תלויים בניפוחים. וזה כמובן קשור גם, נכון גם לגבי האפיני, האקווי-אפיני. אוקיי, נחזור חזרה לסיפור שלנו. אנחנו כבר הראינו מקודם שאם אנחנו לוקחים את השטח של יריעה, אז בעצם זה שורש המטריקה כפול DU/DV, ואם אנחנו מחשבים, זאת אומרת, להזכיר לכם, אם אני הייתי לוקח את הדיריכלה אנרגי של פונקציה, dx/dy, והייתי מחשב את האוילר לגרנג' ומשתמש בו בתור גרדיאנט דיסנט בתוך מרחב המכפלות הפנימיות של הפונקציות, מה שהייתי מקבל זה f של t שווה למשוואת החום, מה שקראנו משוואת החום. כאשר אני הולך ועושה בדיוק את אותו תרגיל עם שטח של יריעה, מה שאני מקבל זה באופן דומה את אופרטור הלפלסיאן, הלפלס בלטרמי פועל על x של UV, y של UV ו-z של UV, כן? אז בעצם אני מקבל מין משוואת תנועה כזאת על x, y ו-z, על הפונקציות x, u ו-v, y, u ו-v ו-z ו-u ו-v, כאשר הוקטור שיש לי פה זה וקטור שיש לו משמעות גיאומטרית מעניינת, זה לא אחר מאשר המין קרבצ'ר וקטור. להזכירכם, אם יש לי חתיכת יריעה, ואני מגיע לנקודה מסוימת ואני מחשב את שני principal direction, זאת אומרת שני המעגלים הנושקים, יש לי אחד כזה, ובואו נגיד אחד לכיוון הזה, ואני מחשב את הרדיוס של זה ואת הרדיוס של זה, ואחד מהם יוצא, שניהם כמובן יהיו לאותו, המרכז שלהם יהיה על אותו ציר. אחד מהם, אני קורא לו קאפה מין, אחד חלקי הרדיוס, ואחד מהם יהיה קאפה מקס, וגם הוכחנו שהם אורתוגונליים זה לזה, אז הסכום שלהם חלקי 2, זה מה שקראנו המין קרבצ'ר, וכיוון הנורמל זה המין קרבצ'ר וקטור, אוקיי? אז בעצם, אם אני רוצה למזער במובן של מכפלה פנימית בין פונקציות את היריעה, את השטח של היריעה, אז המין קרבצ'ר פלואו הוא בעצם מה שנוצר לי. ומה שאני אומר פה פרוב, זה בעצם תיקחו את הגודל הזה, תפעילו אותו על
S של UV, זאת אומרת על X של UV, Y של UV ו-Z של UV, ותראו שמה שאתם מקבלים זה אכן המין קרבצ'ר וקטור. זאת אומרת, הכיוון שלו יהיה כיוון הנורמל, והגודל שלו יהיה גודל המין קרבצ'ר. אוקיי, שנייה אחת. סליחה. אוקיי, מה עוד אני יכול להגיד לגבי אופרטור הלפלסיאן? אז כמו שאמרנו, במקרה השטוח הפשוט, המטריקה הזאת, האנרגיה הזאת נקראת אנרגיה דיריכלה, אנחנו גם יכולים לכתוב אותה בצורה של הנורמה של הגרדיאנט של F בריבוע, הנורמה השטוחה, סליחה, זה לא זה, הנורמה הזאת זה בסדר, או גרדיאנט של F, ככה, בריבוע. ובתור gradient descent process, בעצם זה לא אחרת מאשר משוואת החום. אוקיי? כאשר אני הולך ואני שואל למה שווה ואנחנו גם ראינו שאנחנו יכולים לכתוב את זה בתור לא אחר מאשר המכפלה הפנימית בין הלפלסיאן של F לבין F. או אם פה היה לנו H, שזה היה, או eta לצורך העניין, אז זה היה בין הלפלסיאן של F לבין eta. אוקיי? במקרה אה, הפשוט, המשוואה שלי נקראת משוואת הלמהולץ, אוקיי? זאת נקראת משוואת הלמהולץ, זאת אומרת, כאשר אני הולך ומפרק את הלפלסיאן לוקטורים העצמיים, או לפונקציות העצמיות, ולערכים העצמיים, אז הפירוק הזה נקרא, המשוואה שלי נקראת משוואת הלמהולץ, יש לה כל מיני אנליזות על מה קורה עם חלקיקים, איך הם עוברים כל מיני, איזשהו תווך וכן הלאה וכן הלאה. ומה שאנחנו עושים זה בעצם מסדרים את הפונקציות העצמיות כאשר הערכים העצמיים הולכים מהקטן לגדול, הערך העצמי הקטן ביותר יתאים לוקטור העצמי או לפונקציה העצמית שהיא הקונסטנטה, ואחרי זה אני מתחיל לקבל את ההרמוניות, אוקיי? הסט הזה של הערכים העצמיים נקרא הספקטרום של הצורה או הספקטרום של האופרטור. אוקיי? ספקטרום למה? כי הוא מתאר לי בעצם איך התדרים השונים אה, צריכים להיות מוכפלים על מנת לייצר את האופרטור. אה, אם אני לוקח את כל הוקטורים העצמיים האלה, או את כל הפונקציות העצמיות האלה, שיש אינסוף כאלה, אז אנחנו מדברים על אייגן בייסיס, כלומר הוא פורס למעשה את כל המרחב על גבי הצורה. בדרך כלל אנחנו נחתוך את זה ואנחנו נתעסק בסאב ספייס, שנפרס על ידי התדרים הנמוכים. כמו שהראינו בקורס של ייצוג אותות, זה אופטימלי לייצוג של זה אופטימלי לייצוג של אותות חלקים שהדיריכלה אנרגי שלהם חסום על גבי היריעה. אוקיי, אז יש לי פה את הלפלסיאן אייגן דקומפוזישן. מה עוד אני יכול לספר לכם? אז כמו שאמרנו, דיריכלה אנרגי מוביל אותי למשוואת החום, מזעור של אריה מוביל אותי לאופרטור של הקלאס בלטרמי שעובד על גבי היריעה, ומביא אותי למשוואה שנדבר עליה, היא נקראת, זה נקרא mean curvature flow, MCF או mean curvature, E בסוף, flow. ואנלוגיה זה גם מה קורה כאשר אנחנו הולכים וממזערים אורך קשת של הקום במישור, מה שקיבלנו זה את הנגזרת השנייה לפי אורך קשת, מה שקראנו משוואת החום הגיאומטרית, או במקרה של הקום זה היה לנו ממש יפה, זה בעצם היה אומר שאם אני מסתכל על הקום במישור, אז כל נקודה אני מצייר לה את וקטור העקמומיות, כמובן שבנקודות אינפלקשן אין וקטור העקמומיות שווה לאפס, ובעצם המהירות שבה אני צריך לכווץ את העקום שלי, היא פרופורציונלית לעקמומיות כפול הנורמל. זאת אומרת, בכל נקודה פה, אם אני מסתכל, כל נקודה היא ניצבת למשיק, והגודל שלה הוא 1 חלקי רדיוס המעגל הנושק. אוקיי? זה רדיוס המעגל הנושק. לגבי המין קרבצ'ר פלואו. המין קרבצ'ר פלואו אמרנו שאם יש לנו איזשהו עקום סגור
בתלת מימד. העקום הזה דרך אגב לא חייב להיות פשוט, אבל אסור שיהיו לו צ'ופצ'יקים. בואו ניקח, נגזור פה נעשה לו פה ברית מילה קטנה. אז יש משפט שנקרא משפט של פלאטו, שאומר שיש משטח מינימלי, כלומר משטח ש-h של היריעה הזאת שווה ל-0 כמעט בכל מקום, חוץ מאשר על גבי העקום עצמו. אבל זה בעצם אומר שאם אתם הולכים וטובלים איזשהו עקום סגור בתוך אמבטיה של סבון ומוציאים את זה החוצה, בכל אופן התיאוריה אומרת שאם עשיתם את זה כמו שצריך, יש איזשהו משטח מינימלי שקושר בין הנקודות של העקום. איזושהי בועת סבון כזו מעניינת. אני חושב שבתחילת הקורס דיברנו על זה שאם אני לוקח למשל שתי טבעות של מתכת, מצמיד אותן זו לזו ושם אותן בתוך הסבון, מוציא אותן החוצה ומתחיל להרחיק אותן זו מזו, אז מה שקורה, נוצר לי מין צורה כזאת שנקראת קטנואיד, אוקיי? זה הבועת סבון שנוצרת, וכאשר אני הולך ואני מושך יותר ויותר את הטבעות, באיזשהו שלב הקטנואיד הזה יקבל מין בטן כזו, ובסוף, כן, זה הקטנואיד, ובסוף הוא ייפרד לשני, לשתי טבעות מלאות, אוקיי? והכל זה לא, מינימיזציה של לא המין דיברת על קרבצ'ר. זה עד עכשיו. לא דיברתי על זה עד עכשיו, אז הנה לא. דיברתי. אז עכשיו דיברתי. אז זו תופעה מאוד מעניינת, שוב פעם, משפט של פלאטו, השינוי הטופולוגי הזה שנגרם, הוא בעצם נגרם עקב העובדה שהמשטח הזה, יהיה לו שטח יותר קטן מאשר המשטח הזה, אוקיי? ונשאלת השאלה, כיצד אני בעצם בונה סימולטור נומרי לתופעה הזו, אוקיי? וזה חשוב מאוד לדעת ולבנות את זה. אז אם אני הולך ואני מחשב את התופעה הזאת בצורה מפורשת, כלומר אני לוקח ואני עושה זום אין ומייצר מין משולשים קטנים כאלה שמגדירים לי את היריעה ואני בעצם מגדיר את התנועה שלהם לפי המין קרבצ'ר וקטור בכל נקודה ונקודה, אז אני אקבל אחלה של יריעה, אופס, אני אקבל אחלה של יריעה עד לפינצ'ופ, עד להתנתקות. אבל התנתקות, הדבר הזה לא יודע לעשות. אנחנו צריכים ללכת לאילנות יותר גבוהים, תרתי משמע. אז לצורך התנתקות, לצורך הנתק הזה, או שאני שם איזשהו בקר חיצוני שמסתכל מתי יש לי נקודות סינגולריות כאלה בעקום, ואז אני מבצע את ההתנתקות, או לחילופין, אנחנו נראה מה לחילופין. או לחילופין, מה שאנחנו נעשה, זה ביקשתי מרועי גם לתת לכם מין הרצאה על מה קורה כשעולים בממדים, כאשר אנחנו מנסים לפתור כל מיני בעיות, אנחנו ניקח ונשכן את הבעיה הזאת בסדר יותר גבוה. בלא סדר, נקרא לזה מרחב יותר גבוה. ואז הפלא ופלא, כל הבעיות האלה נעלמות, כל הבעיות שתיארתי לכם קודם. זה נכון גם לגבי עקומים. לגבי עקומים במישור, להבדיל מיריות, העסק יותר פשוט. כלומר, כאשר אני לוקח עקום במישור ואני נותן לו להתפתח לפי המשוואה הזו, מה זה בעצם אומר? מה זה אומר שהעקום מתפתח לפי משוואת המין קרבצ'ר וקטור? בואו ניקח את העקום שלנו במישור, ונצייר בכל נקודה את העקמומיות, את וקטור העקמומיות, וכמובן שזה יהיה בכיוון הנורמל. כן, אז אני מקבל מין דברים כאלה. תחשבו שזה רציף לאורך העקום, כן, תמיד זה יהיה נורמל אל העקום, וככה זה יראה. באזורים שיש עקמומיות גבוהה זה יהיה יותר גדול, באזורים שיש עקמומיות קטנה זה יהיה יותר קטן, בנקודות הפיתול זה יהיה 0, אוקיי? ככה נראה השדה הוקטורי הזה. כן, תזכרו, אנחנו כרגע מנסים לסמלט CT שווה לקאפה N. שהוא בעצם הפירוש הגיאומטרי ל-CT שווה לנגזרת השנייה של העקום לפי אורך קשת. אוקיי? אז אם אני הולך ואני, בעצם העקום שלי שהפרמטריזציה שלו הייתה אורך קשת, כרגע הוספתי לו עוד פרמטר, הפכתי אותו למשפחה של עקומים שנקראת זמן. ואני בעצם שואל, מה קורה לעקום הזה בציר הזמן? כלומר, איך הוא עושה דפורמציה? אז מה שיקרה אחרי זמן קצר, דלתה T, זה שכל נקודה תזוז
במהירות שהיא פרופורציונלית לוקטור הזה. כן, אז אני אקבל מין משהו שכנראה נראה ככה. כן, זה הגסה של מה שקורה. מה שקורה קורה באופן רציף בזמן, אני סתם עשיתי איזושהי הגסה של זה. ושוב פעם, אני אצייר את הוקטורים של הקרבצ'ר בכל נקודה ונקודה על העקום, וכאשר אני אזיז את זה לעוד זמן מסוים, אני אקבל עוד משהו שנראה ככה. סבבה? ואנחנו ממשיכים שוב ושוב ושוב עם הפעולה הזאת, ואנחנו אפילו נעשה לפלואו הזה אנליזה, ואנחנו נדע מה קורה עם העקום הזה אחרי זמן מסוים. מה קורה עם האורך שלו, מה קורה עם השטח שלו, מה קורה עם העקומיות שלו, בכל נקודה ונקודה. במקרה של עקומים במישור, מה שקורה זה סיפור מאוד מאוד יפה, שאתה הולך לגרייסון, גייג' והמילטון, גרייסון, גייג' והמילטון, והסיבה שאני מספר לכם על זה היא כפולה. אחד, התכונה הזאת היא כל כך יפה גיאומטרית שאפשר להפעיל אותה בתור פילטר התמונות, זה פילטר מאוד מאוד חזק, הוא למעשה קשור למה שנקרא total variation. והשני, היום אנחנו רואים שאנחנו יכולים להשתמש עם זה לכל מיני פעולות בשחזור צורות גיאומטריות, ואולי אני אבקש מיניב וולף לתת לכם הרצאה על המאסטר שלו, נראה איך הקורס הזה יתקדם, נראה לאיפה נגיע. אז מה קורה בקשר לגייג' והמילטון? מה שגייג' והמילטון הראו, תופעה יפה, זה שאם יש לי עקום קונבקסי, קונבקסי זה אומר שאם אני לוקח כל שתי נקודות על העקום ומחבר אותם בקו ישר, אז כל הקו הישר הזה לא חוצה את העקום, אוקיי? שייך לתוך הפנים של העקום. כן, הנה, זה עקום לא קונבקסי. למה? כי אם אני לוקח את הנקודה הזאת והנקודה הזאת, אתם יכולים לראות שיש פה חיתוך של העקום. אוקיי? אז זה עקום קונבקסי. אז הם אמרו שאם העקום שלי הוא קונבקס, אז מה שיקרה זה שהוא לא יחתוך את עצמו תוך כדי האבולוציה, סליחה, לא שהוא לא יחתוך את עצמו תוך כדי האבולוציה, כן, הוא לא יחתוך את עצמו תוך כדי האבולוציה, זאת אומרת, הוא ישמור על טופולוגיה של עקום פשוט, והוא יתכנס בנקודה, וגם יותר מזה, הזמן שייקח לו להתכנס לנקודה מעגלית, הוא פרופורציונלי לשטח של העקום, לשטח שחסום על ידי העקום. אוקיי, אז זה גייג' והמילטון. אחלה משפט, מה שגרייסון עשה, זה הראה שאם אנחנו מתחילים מכל עקום לא קונבקסי, והעקום הזה יכול להיות משוגע כפי שאנחנו רק רוצים. אוקיי, כל עקום לא קונבקסי, פשוט במישור, לא חותך את עצמו, אז מה שיקרה זה שקודם כל, העקום הזה נהיה קונבקסי בלי לחתוך את עצמו, בלי לשנות את הטופולוגיה של עצמו, ויותר מזה, הזמן שייקח לעקום הזה להתכווץ לנקודה, הוא פרופורציונלי לשטח שחסום על ידי העקום. לצורך העניין, יש עוד סדרת הוכחות שהמאמר עצמו זה המאמר של איזה בין 70 ל-90 עמודים, השאלה איך סופרים. למשל, עקום שמכיל עקום אחר, כן, ושניהם מתכווצים, שני העקומים האלה מתכווצים, לעולם לא יחתכו אחד את השני. כלומר, סדר ההכלה שלהם נשמר, מה שנקרא embedding. אני אומר שהעקום הכחול, מוכל בתוך העקום האדום, והם לעולם לא יחתכו אחד את השני, אם הם התחילו בסדר הכלה, והכלה תישמר. אינטואיציה לגבי למה זה קורה, בואו נחשוב על מה קורה כאשר העקום הפנימי, כן, זה העקום הפנימי, בואו נגיד שמתישהו הוא נשק לעקום החיצוני, כן, יש פה איזושהי נקודת השקה. כן, זה העקום הפנימי, זה הכחול והעקום החיצוני. מה אני יכול להגיד לגבי העקמומיות בנקודת ההשקה? כן, בואו נעשה אליה עוד זום. העקמומיות בנקודת השקה של המעגל של הכחול נראה ככה, והמעגל של האדום כמובן יהיה יותר גדול, כן? כמובן שבנקודת ההשקה שניהם יופנו לאותו כיוון. מה שזה אומר שהוקטור העקמומיות של העקום הכחול יהיה יותר גדול, בואו נסמן אותו בתור וקטור כחול, יהיה יותר גדול מאשר וקטור העקמומיות של העקום האדום.
מה שזה אומר שאם הם ינגעו אחד בשני, אז מיד העקום הפנימי יברח מהעקום החיצוני. זאת לא הוכחה, כן? צריכים להראות, על מנת שההוכחה תהיה פורמלית, צריכים להראות שהעקום החיצוני לעולם לא נפרד, ואכן בשנת 89, משהו כזה, ההוכחה נסגרה, והיא באה פחות או יותר 20 ומשהו שנה, לפני ההוכחה של המשפט שנחשב המשפט הכי קשה במתמטיקה, וזה בעצם ה-Poincare conjecture, אוקיי? אז בעצם זה CT שווה ל-CSS, ומי שעבד על ה-Poincare conjecture, שנייה אחת, חם לי טיפה, אז אני גם אסגור את המזגן, וגם אפתח את החלון, ברשותכם, סורי. אז מי שבעצם עבד על המשפט של פואנקרה, עוד מעט אני אספר לכם מה אומר המשפט של פואנקרה, הקונג'קצ'ר של פואנקרה היה לא אחר מאשר המילטון. אז תזכרו, מה שקרה זה שגרייסון, במידה זו או אחרת, עשה סקופינג להמילטון בהוכחה, בזה שהוא סגר את ההוכחה עד הסוף. שכל עקום לא קונבקסי, מתכנס לנקודה. בזמן סופי שתלוי בשטח של העקום. ההשערה של פואנקרה אמרה שאם יש לי מרחב כלשהו, ואני יכול לקחת בתוך המרחב הזה כל עקום סגור, ולכווץ אותו בלי שהוא חותך את עצמו לנקודה, אז המרחב הזה הוא הומומורפי לספירה, אוקיי? נשמע משפט פשוט, אפילו אינטואיטיבי, במישור זה נראה לי כמעט טריוויאלי. ספירה, או לצורך העניין מין מישור אינסופי, שזה אפשר לעבוד גם כן הומומורפיות לספירה. ואז אנשים התחילו לפתור את הבעיה הזאת, וכל אנשים הלכו ופתרו את זה באוסף של ממדים, ומסתבר שבממדים מאוד גבוהים זה יחסית קל, בממדים נמוכים זה יחסית קשה, עד שנשאר מודל ממד 3, אוקיי? ומה שבעצם המילטון הראה, בסמך איזושהי רמז שפילדס מדליסט, דרך אגב, כל מי שהצליח להוכיח את זה קיבל מדליית פילד, או לא כל, כן? רבים מאלה שהוכיחו את כל הדברים האלה קיבלו מדליית פילדס, שזה בעצם המדליה, עד שהמציאו את פרס אבל, זה היה כמו הנובל של מתמטיקה לצעירים. מה שבעצם המילטון עשה זה אמר, בוא ניקח את המטריקה ונזיז אותה בזמן בצורה שהיא מה ששווה למשהו כמו הקומיוט, זה נקרא ריצ'י קרבצ'ר, והסתבר שאם המטריקה הזאת, כאשר אני מזיז אותה לפי ריצ'י קרבצ'ר, בסוף נהיית דלטה איי-ג'יי, כן? מה שנקרא יוניפורמיזיישן, אז הוכחתי את ההוכחה, סבבה? אז המילטון הציג את החיה הזאת, ואפילו הצליח להראות כל מיני מקרים פרטיים, ומה שבחור רוסי, יהודי, בשם פרלמן הצליח לעשות, זה בעצם לסגור את ההוכחה. כלומר, הוא לקח את המבנה של המילטון, סגר בצורה פורמלית את כל ההוכחה, לקח לו משהו כמו 6 שנים, או שניים, כבר לא זוכר כמה, שהוא היה סגור בתוך חדר וכתב את כל ההוכחה, פרסם, והטענה שלו הייתה שלבדוק את ההוכחה שלו ייקח לבן אדם הכי מוכשר 2 שנתיים. ואז התחילו כל מיני צעקות, יאו אמר שיש חור בהוכחה, ושני סטודנטים שלו סגרו את זה, ההוכחה הייתה סגורה לגמרי, זאת אומרת, ובסוף כל האוניברסיטאות בארצות הברית באו והציעו, התחננו שפרלמן ייקח אצלהם משרה, אבל הוא העדיף לחיות עם אמא שלו ברוסיה, אני מאוד מקווה שלא גייסו אותו למלחמה נגד אוקראינה, והוא יושב שם בתור בחור תימהוני, אבל זאת הייתה נחשבת הפואנקרה קונג'קצ'ר, נחשב אחד מהבעיות הכי קשות, אחד מעשרת הבעיות שעליהם הבטיחו זה $1,000,000, אני יודע, זה אחת מהבעיות הפתוחות הקשות ביותר במתמטיקה. של מכון קליי, כן, משהו כזה. קליי. הוא גם סירב עד כמה שאני זוכר לקבל את הכסף, ויותר מזה, הוא התעקש שההוכחה תהיה קרויה המילטון פרלמן. וזו נקודה יפה עבור הבחור. דרך אגב, הוא התחיל מזה שהוא לקח קורס אצל המילטון, המילטון עשה לייאאוט של כל ההוכחה, ואז ישב בבית, כתב את ההוכחה, שלח להמילטון,
המילטון כנראה היה עסוק, כמו שפרופסורים באוניברסיטאות די עסוקים, וכנראה שלא היה לו זמן להסתכל על ההוכחה, אז הוא חיכה, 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 ראה שהוא לא עונה לו, הלך פרסם, הוא אפילו פרסם, איפה אתה מפרסם שאתה רוצה שיהיה לזה את האימפקט הכי גדול במתמטיקה? וואו, אני רואה שאני התלהבתי מדי ולא נתתי לכם הפסקה. בקיצור, הוא פרסם את זה בז'ורנל הכי מפורסם בעולם, שנקרא ארכייב. זה נקרא ארכייב. זאת אומרת, אתה הולך ומעלה את זה לאינטרנט, וזהו, בלי reviews, בלי נעליים, יום בהיר אחד, מופיעה ההוכחה, אה, וזה אחת התוצאות המעניינות שיש. בואו תיקחו 10 דקות הפסקה ונחזור ב-11:40 ברשותכם. אם יש שאלות, אני אשמח לענות, אני אעשה רק פאוז לוידאו. גדולה ממנה. סבבה, בואו נעבור חזרה. אוקיי, אז על מה בעצם דיברנו? מה שדיברנו זה בעצם שתנועה של עקומים במישור, יש לה היסטוריה מעניינת. אנחנו נראה את השימוש שלה לצורך ניקוי תמונות מרעש, כאשר הגיאומטריה של קווי הגובה של התמונה למשל חשובה. למה אני מתכוון? תזכרו שאנחנו דיברנו על ייצוג מפורש של, אם אני יכול להסתכל על תמונה, אז אני יכול לחשוב על מישור התמונה בתור מישור XY, ואני כבר חוזר על זה בקצרה. התמונה זה מין משטח כזה, כן, תמונה של, בואו נגיד תמונת גריי לבל, ואני יכול להסתכל עליה בתור אוסף קווי הגובה שלה. ואם אני יודע שקווי הגובה מוכלים אחד בשני, אז אם היה לי איזשהו כלי שיודע להזיז את כל קווי הגובה ביחד, כלומר את הקו הפנימי והקו ששכן לו ואת הקו ששכן לו, ככה שכולם, כל אחד לחוד יעבוד לפי CT שווה ל-CSS, אז מובטח לי שהם לא יחתכו אחד את השני, וכנראה שאני אנקה את התמונה באיזשהו סדר מעניין. כלומר, אם למשל אני רוצה למדוד את השטח של איזושהי אמבה מוזרה, אז אני יכול מצד אחד ללכת ולעשות רשות ולספור את הפיקסלים, אבל אני יכול מצד שני להפעיל עליה את המשוואה הזאת שכתובה פה, וכאשר היא תיעלם, אני יודע שהזמן שלקח לה להיעלם בעצם פרופורציונלי לשטח שלה. או לחילופין, אם יש לי איזשהו מין רעש כזה בתור זיגזג על גבי האובייקט הזה, אז שוב פעם, אני הולך לחיה הזאתי, אני מנקה את הרעש, כן? זאת אומרת, מיד התדרים הגבוהים האלה, הגיאומטריים, יעופו, והצורה תשמור על הטופולוגיה שלה, כלומר, היא לא תשתנה. אם למשל הייתי לוקח את התמונה הזאת והייתי עושה לה קונבולוציה עם גאוסיאן, אז משהו היה מתקלקל. בואו נחשוב שנייה אחת, אם למשל הייתי לוקח, זה המישור התמונה שלי, והייתי לוקח מין הר כזה, ועוד הר כזה, והייתי מחבר אותם עם רידג' דק, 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 דק. זאת אומרת, תחשבו על זה בתור שני שפיצים כאלה של שלג, ובאמצע יש מין קיר שלג דק, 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 דק. אם אני מסתכל על קווי הגובה, אז קווי הגובה יראו מין חיה כזאת. איזה קו גובה אחד. קו הגובה השני יהיה ככה, ופה יהיה צמוד, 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 צמוד. אוקיי, ואני לא יכול לתאר את רמת התמידות, אבל תחשבו שזה ממש ממש צמוד. אז אם אני אקח ואני אחליק את החיה הזאת עם גאוסיאן, עם איזשהו וריאנט סיגמה, זה בעצם הפעלה של משוואת החום, סבבה? אז מה שיקרה זה שמיד הקיר הזה ייעלם באחת, כן? הקיר הזה מיד ינזול, ומה שאני אקבל זה בעצם מין שני חבר'ה כאלה, כן? זה יהיו קווי הגובה. כלומר, אני רואה שקונבולוציה על ידי גאוסיאן, למרות שהיא לינארית ויפה, ובחד ממד אפשר להגיע לדברים מופלאים ונפלאים, בשני ממדים אני בבעיה. אני בבעיה כי בעצם הקונבולוציה על ידי גאוסיאן הולכת ושוברת לי את הגיאומטריה, ובעצם מייצרת לי טופולוגיה שלא הייתה שם בהתחלה. ואם מה שמעניין אותי זה קווי גובה, אז כנראה שאני אעשה משהו רע. אז יש כן איזשהו יתרון לעבוד עם מערכות גיאומטריות. כמו שהזכרנו לגבי הלפלסיאן, אז אם אני לוקח את הוקטורים העצמיים, את הערכים העצמיים, את הפונקציות העצמיות, את הערכים העצמיים, במקרה השטוח, מה שיש לי זה משוואה שנקראת משוואת הלמהולץ,
והכללה שלה ליריות זה וקטורים עצמיים או ערכים עצמיים ופונקציות עצמיות. עכשיו עוד דבר ששווה לדעת, כאשר הספקטרום פשוט, זאת אומרת כאשר תמיד כשאני מסדר את למדה i הוא יהיה קטן מלמדה i פלוס 1, המצב פשוט יחסית. אבל יש מקרים כאשר אני מסדר אותם ולמדה i שווה ללמדה i פלוס 1. אוקיי? זה נקרא שהספקטרום אינו פשוט. מה שזה אומר שהוקטורים העצמיים יכולים להתבלבל ביניהם. זאת אומרת, תחשבו על איזשהו מישור כזה, וזה היה phi i, וזה היה phi i פלוס 1, כן? זה תת המרחב שנפרס על ידי שתי הפונקציות העצמיות האלה, אז כל קומבינציה, כל סיבוב של הפונקציות האלה, בוא נעשה את זה בצבע אחר, כל סיבוב של הפונקציות האלה יהיה לגיטימי באותה צורה. אוקיי? זאת אומרת, אני יכול לקחת ולסובב בתוך הסאבספייס הזה את phi i ו-phi i פלוס 1, ולכן הפונקציות העצמיות או הוקטורים העצמיים כבר לא יהיו יוניק מהבחינה הזאת, אוקיי? אז פשוט, קל לעשות אנליזה, לא פשוט, צריכים לזכור שיש מין חיות כאלה. בדרך כלל זה קורה כאשר יש לי סימטריות של האובייקט, וכמובן הפיים האלה תמיד יכולים להיות מוגדרים עד כדי פלוס מינוס, כן? פלוס או מינוס, בהתאמה. אוקיי, מה עוד אני יכול לספר לכם על הפונקציות העצמיות האלה? שם, יש אנשים שאת כל הקריירה שלהם עושים סביב זה, אנחנו נעשה בהם שימוש מסוים. אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים לקחת ולהכניס איזושהי דינמיקה לעקומים שלנו. זאת אומרת, כמו שאמרנו, למשל ה-curvature flow, אנחנו נדון ב-CT שווה ל-CSS, אנחנו נדון שזה מה שנקרא curvature flow. זאת היא הדרך הכי יעילה למזער את אורכו של הקום. נדבר ב-curvature flow לעקומים סגורים. אנחנו נדבר על ה-normal flow, CT שווה כן, הדבר הזה שווה לקאפה בכיוון הנורמל. עכשיו אנחנו ניקח סתם מהירות קבועה בכיוון הנורמל. למה המהירות הזאת היא חשובה? זה נקרא normal flow. הוא מייצר מה שנקרא offset. הוא קשור למדידת מרחק, ויש לו עוד כהנה וכהנה תכונות מעניינות ששווה לחקור אותן. עוד מעט אני ארחיב על מה אני מדבר. וחבר נוסף במשפחה, C של T, יהיה למשל הנגזרת השנייה לפי אורך הקשת האקו-יפיני. למה? ככה, כי זה מעניין. מסתבר שהחיה הזאת, זאת אומרת, זה משוואת החום האפינית. משוואת החום הגיאומטרית האפינית, או האקו-יפינית. מסתבר שהדבר הזה שווה ללא אחר, ואנחנו נוכיח את זה, לעקמומיות בחזקת שליש בכיוון הנורמל. וגם על זה נוכל להגיד משהו. אז לגבי ה-curvature flow, כבר הבטחתי לכם שאנחנו נעשה אנליזה, ואם אתם מקבלים את העובדה שהוא לא חותך את עצמו, תוך כדי האבולוציה נדע בדיוק מתי הוא נעלם בנקודה. לגבי החיה הזאת, נדע להגיד גם כן כל מיני דברים, אם פה נדע לדבר לגבי השטח, פה נדע להגיד משהו לגבי האורך, אבל החיה הזאת היא כן חותכת את עצמה. כאשר אני לוקח עקום, המשוואה הזאת זה 1 כפול הכיוון של הנורמל כאילו? רק אצלי הוא נתקע? לא, גם אצלי. רון, תגיד, רון, אם אתה שומע אותנו, אתה תקוע. הפסקת חשמל, אז בואו נראה מה אני יכול לעשות על ידי הטלפון. בואו נראה אם אני יכול לצרף לכם אם אני יכול לעשות share.
בזמן שאנחנו only רון, host, כן. אתה יכול להיכנס גם ה- מהטאבלט, רון. הטאבלט אין לו 4K, אני יכול להיכנס מהטאבלט, אתה צודק. העקמומיות שדיברת עליה, הוקטור של האחד כפול הנורמל, זה כאילו, אנחנו לוקחים אופסט של אחד בכיוון של נורמל היחידה? כן, כן, אתה בעצם, יש לך אה, דינמיקה, תחשוב שאתה זז בצורה אפסילונית בכיוון הנורמל, בוא ננסה להיכנס מהמם. דרך הטאבלט. דרך אגב, זה לא שזה יעזור לי דרך הטאבלט, כי אני עדיין לא, תשתף את האינטרנט של הטלפון לטאבלט. כן, כן, זה אני יודע, אבל אני לא מוכר כהוסט בטאבלט. בואו נבדוק שנייה אחת, אני רואה שהחשמל כן חזר. הוא לא חזר, חשמל לא חזר. בטאוב יש אה, חשמל. פעם הבאה אני אגיע לטאוב. אה, בואו נעשה את זה. אני חושב שאיכשהו הפכתי להוסט. וואלה? כנראה נשבע. שהיית ראשון, אז בוא תעשה לי אלאו, אהה. ואז אני אעשה share דרך עשיתי לכולם את האפשרות לשתף, ואז אתה וואלה, פשוט חייב מעולה, לחבר תודה אליך. רבה. פוטוס, iCloud. וואו, הוא לא נותן לי לשתף את הזה. הוא לא נותן לי אפשרות לשתף את אז עכשיו אני כן אכנס דרך זה. שנייה אחת, תיקח לי עוד חצי דקה. מצטער על הקטע. אה, בטח איזה מתקפה מאיזה מקום. עכשיו מעניין מה יקרה עם ההקלטה של השיעור. לדעתי זה ממשיך. לא, זה כל זמן ממשיך, אבל שאנחנו... הוא מראה לי כאילו זה מקליט אצלי, מקסימום אני אשתף לך את זה בסוף, אם זה לא ישמור הפקה. סבבה. טוב, אני משום מה, בוא נראה איך אני הולך ומחבר. צריך להתחבר כרגע אל הטלפון שלי, נכון? אבל בשביל זה אני חייב וי-פיי. אתה לא חייב, הטלפון שלך יכול לספק נקודת גישה. זה תיאורטית נכון. בוא נראה שאנחנו גם עוברים את זה מבחינה פרקטית. או, הנה, כן. זה אייפון, בוא נראה. מעולה. מקווה שהעסק הזה יעבוד. אתם שומעים אותי כרגע? שומעים אותך מצוין. סבבה, אז עכשיו נעשה את זה ככה. סר, בוא נעשה את זה סקרין, וכרגע נעבור לזה. לא, זה. אוקיי. אתם איתי, כן? אתם רואים את מה אנחנו... שאני מציג כרגע? לא. וואלה, רגע, שוב. סר, סקרין, סטארט ברודקאסט. ועכשיו, עכשיו אנחנו רואים את המסך שלך. כן. סבבה. אוקיי, וואו. When there is a will, there is a way. אוי ויי. אז רק, בעצם מה רון, שאנחנו... אם אפשר, רק רואים גם במסך שלך אותנו, כאילו את הוידאו, אז אולי אם תוכל, כן, מעולה, תודה. אוקיי, תודה לך. אז בעצם אנחנו דיברנו על האבולוציה הזו, כן, ועל האבולוציה הזו. מהי האבולוציה הזו? אני רוצה להסביר. אם יש לי איזשהו עקום, כן, יש לי את העקום ההתחלתי שלי,
ואני כרגע הולך ומסתכל מה קורה על הנורמל. בעצם העקום החדש שייווצר לי זה בעצם כאשר אני לוקח כל נקודה ואני מזיז אותה במהירות קבועה לאורך הנורמל, אוקיי? מהירות קבועה לאורך הנורמל, זאתי החיה. המהירות הקבועה לאורך הנורמל, אם למשל יש לי מעגל, אז הכל סבבה, אני לעולם, זאת אומרת המעגל הזה יתכווץ במהירות קבועה ובסוף ייעלם בנקודה, כן? זאת אומרת בסוף ייעלם בנקודה. אבל אם יש לי איזושהי צורה שנראית ככה, אני מזיז אותה לאורך הנורמל, פנימה, אז אתם יכולים לראות שמתישהו יקרו קטסטרופות, כן? זאת אומרת, אם אני מסתכל על רדיוס המעגל הנושק בנקודה הזו, אז בזמן שמתאים למתי שהנורמלים, כן, ואני מצייר את הנורמלים מכל נקודה, אז אני אצייר את הנורמלים באיזושהי צורה מסוימת, אבל באיזושהי נקודה הנורמלים האלה יתנגשו אחד בשני. כן, אז בנקודה הזאת אני אומר שקורית קטסטרופה, או קורה מה שנקרא, יש לי סינגולריטי בעקומיות. אם אני ממשיך לפתח את העקום ואני לא דואג לשום דבר שיקרה בנקודה הזאת, אז מה שיקרה לי, יקרה לי משהו שנקרא קאספ. אוקיי, יהיה לי מין קיפול כזה. ש... אוקיי, אפשר להגיד שהוא כן פיזיקלי או לא פיזיקלי, הדבר הזה נקרא קאספ. הנקודות האלה, בהן הנורמלים מתנגשים אחד בשני, נקראות נקודות שוקים, מן הסתם, כן? תחשבו על זה בתור איזשהו גל שמתחיל מהשפה, ובעצם אני בודק מתי הגל הזה מתנגש עם עצמו. והן בעצם הנקודות, כאשר אני מסתכל על הצורה הזו, ואני רוצה לסמן את השוקים, אז בעצם אני יכול לסמן משהו שנקרא סקלטון של הצורה, או שלד של הצורה. אוקיי, זה סקלטון. סקלטון או שלד. זה אוסף של כל השוקים. אם הייתי יודע על גבי הסקלטון להגיד באיזה זמן השוק קרה, אז בעצם זה ייצוג אלטרנטיבי של הצורה. כלומר, הייתי שם מעגל בגודל המרחק סביב כל נקודה, וכל נקודה פה יכולה לקודד את הזמן שבו בעצם הנורמלים התנגשו אחד בשני, ובעצם האיחוד של כל המעגלים האלה נותן לי את הצורה המקורית, אוקיי? הבנייה הזאת היא שייכת לתחום שנקרא מתמטיקה מורפולוגית, מורפולוגי, או חקר צורות, ובעצם שם הכל נע במה קורה כאשר אנחנו לוקחים מין צורות ומסתכלים על האיחוד ועל החיתוך שלהם ועל סכימה אלגברית שלהם שנקראת מינקובסקי סמיישן, אנחנו אולי נדבר על זה. למשל, זו עוד נקודה חשובה, כאשר אני מסתכל, כאשר אתם נותנים לילד לצייר צורה של בן אדם, אז בדרך כלל מה שהוא יעשה, זה ייקח ויצייר את הנקודות הסינגולריות האלה, מה שנקרא פיגר סטיק, או ייצוג מאוד מאוד פשוט של הצורה, כן? הוא ייקח ויצייר את משהו כמו הסקלטון של הצורה. כן? ככה ילדים בדרך כלל מציירים צורות. אולי עם איזשהו עיגול לפנים, כי הפנים טיפה יותר חשובות. המון שנים אנשים חשבו שעבודה עם סקלטונים תהיה יותר טובה לצורך אנליזה של צורות, של אובייקטים. הזמן הוכיח שלא, אבל לא בהכרח, אבל זה אך ורק תופעה אבולוציונית, היא לא מעידה על שום אופטימום. אז רק לידיעה. למה אופסטים חשובים? זאת אומרת, למה CT שווה לאחד כזה חשוב? בכיוון הנורמל כמובן. אם למשל יש לי איזשהו עקום, ואני רוצה לקחת ולייצר אותו, תחשבו למשל על סוליה של נעל, כן? זאת אומרת, יש לי איזושהי סוליה של נעל, אני רוצה לקחת ולייצר אותה, ובסופו של דבר להדביק משהו לאורך השפה. מה שקורה זה שאני צריך לקחת ולתת איזשהו רווח סביב השפה, והרווח הזה צריך להיות למשל, כדי לא לבזבז חומר, כמה שיותר קרוב לשפה, אבל במרחק קבוע. למה? כי זה יעזור לי אחר כך לקפל את הצורה על עצמה ולתפור את הנעל, או אני אתן לכם עוד דוגמה קלאסית, דוגמה מהחיים. כאשר עשיתי את המאסטר שלי, ניגש אליי מישהו שהמנחה הביא לי, ואמר, מה שאני עושה זה מדפיס אותיות על קברים.
כמו שאמרתי, דוגמה מהחיים. אז למשל, כשהוא רוצה להדפיס את האות I, כן? או לחצוב את האות I בתוך הסלע, מה שהוא עושה זה, כן, אם ניקח ונשכיב את הסלע שנייה אחת וזאת היא האות I, מה שהוא עושה זה, יש לו מין קרסומת כזו, ועל הקרסומת יש ראש קוני, אוקיי? והראש הקוני הזה הולך וחותך בתוך האבן, אבל אם אני אגש לנקודה הזאת ואני אדחוף את הראש הקוני שלי עד המקסימום שלו, אז הוא בעצם ייצר מין דבר כזה. ומה שיקרה לי בסופו של דבר זה שאני אקבל מין צורה כזו, וזה לא מה שאני רוצה. אני רוצה לקבל את האות I כלשונה. אז מה שהוא אומר לי, תשמע, אני מתחיל מהשפה, ואני מתחיל להכניס את הקון שלי בצורה שאני רץ במסלול הזה, ופה כאשר המרחק מהשפה הוא הכי גדול, שם אני מכניס את כל הקונוס עד הסוף. ואותו דבר נכון לפה ולפה ולפה, כן? ואז פה אני מתחיל לעשות אצ'ינג, ואותו דבר הוא רץ בנקודה הזאת, כאשר עומק הקון שהוא מכניס באזור הזה, זה לפי הרדיוס שאותו הוא רוצה לחצוב. ואותו דבר קורה גם בצד השני. אז אמרתי לו, תשמע, מה שאתה בעצם עושה, זה רץ על קווי הגובה של בעצם אם אני מסתכל על הצורה הזו, אז בעצם כל האזור הזה, הקונוס צריך להיות בעומק כזה, אחרי זה כל האזור הזה, הקונוס צריך להיות בעומק יותר גדול, וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם בוא תיקח את קווי הגובה, את האבולוציה של השפה, ובכל דלטה כזה תיקח ותזיז את הקונוס טיפה יותר, וככה אתה בעצם תחצוב את הצורה שלך. הוא התלהב, לפי דעתי אפילו מימש את זה, אבל כמובן שאני לא ראיתי מזה כלום. ואני חושב שהיום, למשל, שחוצבים אותיות, יש להם מין מסלולים כאלה שקשורים לאופסט של העקום מהצורה, של הקונוס הזה מהצורה. אז זאת היא דוגמה מהחיים, ויש עוד הרבה דוגמאות אחרות. יותר מזה, אם היה לי כלי שיודע לחשב, בואו ניקח את העקום שלנו שוב, אם היה לי כלי שהיה יודע לחשב את המרחק מהשפה של הצורה, כלומר הייתי יודע לחשב את ה-dxy מהעקום שלי c, כן? כלומר פה היה יודע להגיד שהמרחק הוא 3, ופה היה יודע להגיד שהמרחק הוא 1, ופה היה יודע להגיד גם שהמרחק הוא 1, ופה היה יודע להגיד שהמרחק הוא 5. אז אם הייתה לי מין פונקציה כזו, מהם העקומים c, בואו נגיד אורך קשת של t, יש לכם איזשהו רעיון, עבור t למשל שווה ל3, ומה שווה העקום c, s, t שווה ל3. אם מישהו נותן לי את פונקציית המרחק מהעקום הזה פנימה. למישהו יש רעיון? זה כאילו אותו עקום רק בפנים? כאילו התוואי שלו? זה לא אותו עקום, כן? תחשוב שיש לי פה כל מיני סינגולריות, יש לי פה כל מיני נקודות שאני צריך לדעת מה לעשות איתן. אתה זה תקבל לא, כזה קיפולים, כאילו אם עברת את המרחק, כאילו אם המרחק קטן מ3, כאילו אז אתה תקבל קיפול כזה אחד על השני. סבבה, אבל אמרתי, בוא נגיד שיש לי איזשהו אורקול שיודע לפתור את כל הקיפולים ולהעלים אותם, כלומר, כאשר יש לי שוקים, אני פשוט מעלים את הנורמלים, סבבה? וכרגע אוקיי. אני רוצה, ואני נותן לכם כלי מאוד מאוד חזק, זה כלי שיודע לחשב מרחק משפת העקום, ואני רוצה שתביאו לי את העקום בלי הקיפולים, כאילו שהייתי מזיז אותו לפי CT, שווה לאחד בכיוון הנורמל. אתה כאילו זה בלי מייצר לך הקיפולים, את כאילו להחליק את הקיפולים? שוב, לאט לאט, אחד אחד. אני פשוט לא רואה את הרשימה, תנו לי לראות אתכם. כן, דבר דניאל. אני חושב שאתה תקבל כמו קווי גובה, כאילו רק כמו שראינו את החיתוכים של קווי גובה, רק בלי שפיצים. יפה רק מאוד, דניאל. יפה מאוד. מה שדניאל אומר בצדק, זה שאם אני מסתכל על החיה הזאת, אז זה לא אחרת מאשר קו גובה של פונקציית המרחק, כן? בוא נחשוב על המקרה הפשוט. אם יש לי מעגל במישור, סבבה? פונקציית המרחק שלו תהיה לא אחר מאשר הקונוס סביב המעגל, כן? זאת אומרת, זה יהיה מין, זה המישור שלי. פונקציית המרחק מהמעגל הזה תהיה לא אחר מאשר קונוס. וכאשר אני חותך את הקונוס הזה
בנקודה מסוימת, כן, בגובה מסוים, מה שאני מקבל זה לא אחר מאשר את האופסט מהעקום הראשוני, אוקיי? זה בעצם יהיה אופסט. אז בעצם זה יהיה לא אחר מאשר d של xy, כאשר אני לוקח את אוסף הנקודות xy, כאשר הדבר הזה שווה ל-3. כן? אז זה בעצם יהיה שווה לעקום הזה. כאשר לא עשיתי לו פרמטריזציה עדיין, זה רק אוסף הנקודות. אוקיי? בואו נחזור אליכם, שנייה אחת. סבבה. מה עוד אני יכול לספר על העניין הזה? בואו נחזור לסיפור שלנו. והאחרון, מה שנקרא משוואת החום האקוויאפינית. המוטיבציה שאני תמיד נותן היא המוטיבציה הבאה. יש לי, ואלה שבקורס השני גם כן ראו את המוטיבציה אותי, יש לי עין ימין ועין שמאל, ששניהם מסתכלות על איזשהו אובייקט בתלת ממד, והאובייקט הזה מוטל לנקודה אחת פה ומוטל לנקודה אחרת פה, אבל אם אני מסתכל, ובעצם בשביל ראיית סטריאו, מה שאני צריך לעשות זה להתאים את הצורה של האובייקט הזה לצורה של האובייקט הזה, ובכך לפענח את הגיאומטריה שאני צופה, מסתכל עליה. בעיית הקורספונדנס, הבעיה של להתאים נקודה לנקודה, היא בעיה מאוד מאוד קשה, עד כדי בלתי פתירה בראייה חישובית. מה קורה? אם אני עושה זום אין על מה שקורה פה, ואני מסתכל על הצורה הזו, ביחס לצורה שיש לי פה, אז בקירוב טוב, העתקות ביניהם הן עתקות אפיניות או אקוויאפיניות. אז אם אני רוצה לנקות, להעביר את הצורה הזאת איזשהו פרוסס, איזשהו טרנספורמציה, ולהעביר את הצורה הזאת איזשהו טרנספורמציה, וככה שנוצר לי פה איזשהו קשקוש חדש, ופה נוצר לי קשקוש חדש, שהוא יותר פשוט מהקשקוש המקורי, אבל עדיין משמר את אותה טרנספורמציה אקוויאפינית, בדיוק אותה טרנספורמציה פה, בוא נקרא לה E, פה אני רוצה שבדיוק אותה טרנספורמציה תזיז בין הנקודה, בין החיה הזאת לחיה הזאת, סבבה? אז אם יש לי מין flow כזה, מין פילטר כזה, הוא יהיה מאוד מאוד יקר לליבי. הוא יאפשר לי לגשת לבעיית הקורספונדנס בצורה יותר פשוטה. כי התהליך מפה לפה הוא בעצם הפשטה, אפשר להגיד שזה סילוק של רעש, הורדה של דברים שהם בלתי תלויים, ובסופו של דבר, כאשר אני הולך ומנסה למצוא מהי ההתמרה האפינית שקושרת בין האזור הזה לאזור הזה, אני אוכל לעשות את זה בצורה יחסית פשוטה, אוקיי? אז זה למה Equifine Flow חשוב. מה שאני יכול לספר לכם, עוד war story מעניין, על בחור בשם, כל הקבוצה שעשתה מורפולוגיה לעיבוד תמונות, הרוב שלה ישבו בצרפת, ובחור מעניין אחד בשם ז'אן מישל מורל, אמר, למה לנו לעשות פיצ'רים בצורה קלאסית שאנחנו מטשטשים את התמונה ואנחנו מסתכלים על מה קורה להיסטוגרמה של רמות האפור או של הגרדיאנטים באיזושהי דרך כזו. בוא ניקח ונעשה את ה-scale space, אנחנו קוראים לזה scale space, את ההתמרה האפינית, ונסתכל מה קורה לאורך הפלואו הזה לצורות, וככה אנחנו נייצר את הפיצ'רים. עשה, והסתבר שהטכניקה הקלאסית שנקראת סיפט עבדה יותר טוב. ולאחר שהוא הבין את הסיבה, הוא יצר איזשהו משהו שנקרא affine sift, שזה בעצם דגימה של מרחב ההתמרות האפיניות, ואז חישוב סיפט על גבי ההרחבה הזאת, ופתאום הוא קיבל משהו מטורף, הוא קיבל חיה מטורפת מבחינת הפיצ'רים. עכשיו, לחוסר מזלו, זה נעשה מספר שנים מועט לפני שהרשתות נכנסו לתוך המשחק, ורשתות אמורות לדעת ללמוד את האינווריאנטות האלה בעצמן, אז אנשים מוכנים היום לוותר על מחשבה ולהעלות את החישובים, על מנת למצוא פיצ'רים שיאפשרו להם למשל לעשות התאמה של אובייקט לאובייקט. Saying that, אני יכול להגיד לכם שהיום למשל, כאשר אני מנסה לעשות multi-view geometry, זאת אומרת אני מסתכל על אובייקט מכל מיני זוויות, ואני מנסה לשחזר את האובייקט,
אז פעם השתמשו במשהו שנקרא NERF, שזה Neural Radiance Fields, והיום משתמשים במשהו שנקרא Gaussian Splatting, כאשר NERF זה בעצם אימון של רשת שתדע תדע לתת לי זווית הסתכלות, כאשר יש לי מספר סופי של זוויות הסתכלות, היא תדע לקחת ולקודד בתוך רשת בהינתן זווית ומרחק, תגיד לי מה הפיקסל שם בנקודה הזאת. אוקיי, אז זה הנרף. הגאוסיאן ספלאטינג עושה בדיוק, אבל מה שקורה שהרשת שומרת את הדברים בצורה סתומה, זאת אומרת זה איזשהו בלק בוקס. הגאוסיאן ספלאטינג אומר, תשמע, אני רוצה בדיוק אותו דבר, אבל תעזוב אותי מרשתות. תאמן אותי עם backpropagation ומה שאתה רוצה, אבל כרגע תייצג לי את העולם בצורה של גאוסיאנים, אוקיי? ובעצם הגאוסיאנים האלה יעשו ספלאט, בעצם אתה תטיל אותם על גבי התמונה, ככה שזה יתאים לכיווני הראייה שלך. אז יש כרגע, זה נקרא reincarnation, או בעצם תולדה מחדש של Computer Vision קלאסי, נכון, עם backpropagation מבחינת אופטימיזציה, אבל זה בעצם אין בזה ייצוג סתום של העולם, והייצוג המפורש הזה, גם מבחינת complexity וגם מבחינת accuracy, מצליח לתת בראש לייצוג הסתום הזה של הרשתות. מי שעשה את זה, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, פחות או יותר 10% מכל המאמרים בניפס האחרון, זה נקרא ניורוליפס, בניפס האחרון, בכותרת שלהם היה גאוסיאן ספלאטינג, והדביקו לזה רשתות מכל הכיוונים. לא נעים לי להגיד, גם אנחנו עשינו את זה, ויש לי סטודנט בשם יניב וולף, שיחד עם עמית ברכה, הלכו ובעצם הדביקו סטריאו על גאוסיאן ספלאטינג, וככה בעצם יצרו את הגיאומטריה שיש פה, וכרגע הוא משחק עם כל מיני כלים של הקורס, על מנת לעשות את הגיאומטריה יותר טובה ונכונה. הוא שם את זה ברשת, וכרגע הוא מתחיל לקבל ציטוטים כמו שפן. אז זה לגבי ה-constant flow, אוקיי? וזה לגבי ה-affine flow, כן? זה מין פילטר שאם הייתי יודע להפעיל אותו על כל קווי הגובה שמתארים תמונה בעת ובעונה אחת, הייתי כנראה יודע לעשות משהו מעניין. אז על ה-constant flow נתתי מוטיבציה, ה-mean curvature flow נתתי מוטיבציה, ול-constant flow נתתי מוטיבציה. בואו נתחיל לשחק איתם. לפני שאני מתחיל לשחק איתם, בואו ניקח ונגדיר את הבעיה. יש לי עקום פרמטרי, למשל אורך קשת, ואני מוסיף לו כרגע את ציר הזמן. ציר הזמן למשל הוא חסום בין 0 לאיזשהו T גדול, והאורך הוא בין 0 לאורך של העקום בזמן מסוים. כלומר, יש לי אוסף של עקומים, משפחה, לפני זה היה לי עקום אחד, כרגע יש לי אוסף. כל עקום הוא העתקה של איזשהו מישור, של איזשהו אינטרוול פרמטריזציה למישור, ויש לי את האוסף של המישורים האלה בזמן. אני יכול לעצור כל פעם, להסתכל על המישור, ויש לי בעצם עקום חדש, אוקיי? אז זה בעצם משפחה של עקומים. בלי הגבלת הכלליות, בוא נגיד שהזמן נעצר לי אחרי אחת, אבל אנחנו מיד ניפטר מזה. אם לא הייתי מכריח פה דיברנו אך ורק על אבולוציות בכיוון הנורמל, אוקיי? פה בכיוון הנורמל. פה טענתי לכם, בלי הוכחה, ש-CVV הוא בעצם שקול לאיזושהי מהירות בכיוון הנורמל. אבל למדנו, כשבנינו, אני מזכיר לכם שבנינו את אורך הקשת האפיני, בנינו את CV, ככה שיחד עם CVV, הוא ייצור לי שטח ששווה לאחת. אתם זוכרים את זה? ככה בנינו את אורך הקשת האקוויאפיני. אז אתם רואים ש-CVV הוא לא בכיוון הנורמל. CVV הוא לא בכיוון הנורמל. אז למה אני מספר לכם פה שהוא כן בכיוון הנורמל? בואו נראה. אז ככה, יש לנו את העקום שלנו, וכרגע בוא נניח שיש לי איזשהו, בכל נקודה, וקטור מהירות שהוא לאו דווקא בכיוון הנורמל. אממה, אני כן רוצה שהוא יהיה רציף לאורך העקום, ואני רוצה גם שהוא יהיה גיאומטרי, זאת אומרת שהוא לא יהיה תלוי בפרמטריזציה, אז בכל נקודה יש לי איזשהו וקטור, ונשאלת השאלה, איך זה משפיע על הצורה של העקום? והטענה שאנחנו נוכיח כרגע, או לפחות ניתן לכם את הסקט של ההוכחה, היא הטענה הבאה. אם אני לוקח את הוקטור המהירות הזה, נקרא לו V,
ואני מטיל אותו לנורמל ולמשיק. כן, תזכרו, זה מערכת קורדינטות קרצוני, בכל נקודה יש לי משיק ויש לי נורמל, כן, גם פה. ואני הולך ואני מטיל את זה למשיק, ואני הולך ואני מטיל את זה לנורמל. אוקיי? אז פה יהיה לי בעצם את ההיטל של הוקטור הזה על הנורמל, ופה יהיה לי את ההיטל של הוקטור הזה על המשיק, ושניהם ביחד בעצם יוצרים לי את וקטור המהירות Vn. וזה נכון גם לזה, וזה נכון גם לזה, וכן הלאה וכן הלאה. מה הטענה? הטענה הרכיב המשיקי, כן, הרכיב הזה, לא משפיע על הצורה של העקום, אוקיי? זאת אומרת, אני יכול לעשות רפרמטריזציה לעקום, ככה שהרכיב המשיקי, כל מה שהוא יעשה, זה בעצם ישנה לי את הצפיפות של הנקודות לאורך העקום. הדבר היחידי שישפיע על הצורה של העקום, יהיה הרכיב הנורמלי, מה שנקרא Vn. כן, אז בעצם אם אני לוקח את V ומטיל אותו על N, על הנורמל, אז בעצם אני מקבל את Vn, את הסקלר Vn, ואני יודע שהוא גם בכיוון הנורמל, כן? Vn הוא בכיוון, בוא נגיד אפילו שהנורמל הוא יחידה. סבבה? אז זאת הטענה. הטענה היא שעל ידי רפרמטריזציה אני מסוגל לחסל את הרכיבים האלה, ובעצם להסתכל אך ורק על הרכיב הנורמלי של העקום. הטענה הזאת תעזור לי לעשות עוד דבר מעניין. מה היא תעזור לי לעשות? אם למשל יש לי עקום, בואו נגיד ניקח את העקום לצורך הדיון שלנו כרגע בתור איזושהי פונקציה. ואני רוצה להזיז את העקום שלי לפי העקומיות שלו בכל נקודה. כלומר, פה זה יהיה ככה, פה זה יהיה ככה, פה זה יהיה ככה, פה זה יהיה ככה, וכן הלאה וכן הלאה. מה שזה אומר שאני יכול להמציא מהירות דמיונית בכיוון ציר Z. בוא נגיד שכל מה שאני יכול לעשות כרגע, אני גמד קטן, וכל מה שאני יכול לעשות כרגע זה לקחת ולשנות את הערך של הפונקציה. מה יהיה? בואו נעשה פה עיגול. לא, נעשה פה עיגול. וננסה לתפוס אותו. וכל מה שאני יכול לעשות זה להזיז את העיגול הזה אך ורק לאורך ציר Y. סבבה? אז איפה אני צריך לשים אותו, ככה שההיטל שלו על גבי הנורמל ייתן לי את וקטור המהירות. אוקיי? אז תזכרו, אני רוצה לקחת ולהזיז את הפונקציה שלי על גבי, נקרא לזה ציר Y ולזה נקרא ציר X, או נקרא לזה אפילו סתם, נקרא לזה ציר Z, נעזוב את Y לפני זה, וזה ציר X, ואני רוצה לקחת ולהזיז את הערך של הפונקציה Z של X לאורך ציר Z, ככה שזה יהיה כאילו שאני לוקח את העקום X, Z של X, ומזיז אותו לפי המין קרבצ'ר וקטור, בכיוון הנורמל. או הקרבצ'ר כפול המין קרבצ'ר וקטור, סתם. אז זאת תהיה שאלה, והתשובה היא תהיה די פשוטה, כן, תסתכלו שאני צריך לנפח אותו קצת, ומסתבר שהניפוח הזה, אנחנו נוכיח לכם, הוא לא אחר מאשר תיקח את המהירות הזו, ותכפיל אותה ב-1 פלוס ZX בריבוע, כן? אתם יכולים להוכיח את זה לעצמכם, אבל זה פחות או יותר הניפוח שצריך לעשות על מנת לקחת ולהזיז את הפונקציה לאורך הציר הזה, ככה כדי שהיא תנוע כאילו שהיא עקומיות, flow לפי עקומיות. זה טוב ויפה ונחמד, אבל זה לא הנקודה עדיין. אוקיי, אז איך הולכת ההוכחה? סקץ' לגבי ההוכחה. אם יש לי עקום שמתפתח במהירות כלשהי, ככה שאני יכול להפריד אותה לרכיב נורמלי, כן, קראנו לזה רכיב הנורמלי, ורכיב משיקי, אז הרבה עבודה, מה שיוצא זה שבעצם אני יכול להעיף את הרכיב הנורמלי. ואת ההוכחה הפורמלית יש לכם בספר, בסוף בעצם כל הקטע זה להגיד בואו ניקח את הפרמטריזציה שלי ונעבור לאיזושהי פרמטריזציה אחרת, מ-P לאיזושהי פרמטריזציה Q, ככה שאני יכול להוכיח שקיימת פרמטריזציה כזאת שתאפס לי את הרכיב המשיקי. סבבה? אז
זו טענה מעניינת ויפה. יש לי עוד דקה, הזמן שאני אספר לכם בדקה הזאת, שלמשל אבי שלנו הראשון יהיה ה-CSS, שזה לא אחר מאשר וקטור העקמומיות, או מה שקראנו משוואת החום הגיאומטרית. כמו שאמרנו, בחור בשם גרייסון הוכיח שכל עקום פשוט, כל עקום פשוט, קודם כל נהיה קונבקסי, ולאחריו, מה שהוכיחו גייג' והמילטון, שזה שכל עקום קונבקסי למעשה לפניו, כל עקום קונבקסי נעלם נקודה מעגלית, אוקיי? ואפשר להוכיח שהנקודה היא נקודה מעגלית. ויותר מזה, הזמן שלוקח לזה להיעלם זה לא אחר מאשר השטח של העקום, זה חסום בעקום, ואת זה אנחנו נוכיח. מה קורה לגבי האפיני? לגבי האפיני כנראה יהיה מין משפט דומה שגורם לו להיעלם בנקודה אליפטית. למה? כי אליפסה זאת מראה אפינית של מעגל. מה קורה לגבי מהירות קבועה? לגבי מהירות קבועה, העקום כן יחתוך את עצמו, ולכן אנחנו נוכל לעשות את האנליזה שלנו רק עד נקודות החיתוך האלה. בואו נראה אם אני יכול כרגע לעצור את ההקלטה. זה אצלי. זה סטרים. זה אצלך? אתה יכול לעצור אותה? כן, הנה עצרתי אותה.